דור, 1-0, אבל לא משחק גדול שלכם היום. מה אתה מצפה שכל משחק יהיה משחק גדול? א', לא נתת לי את ההרכב לפני המשחק. וזה לא בסדר. אז התלבטתי מאוד. וכנראה שלקחתי על עצמי אחר כך, אז חל שיפור במחצית השנייה. אתה רוצה מהיכולת? במחצית הראשונה לא, במחצית שנייה היה סיפור אחר. במחצית הראשונה לא הגענו למשחק. במחצית שנייה כבר היה שיפור, החבר'ה חזרו לעצמם. אבל היה קשה. יובל, אתה יכול להיות מאוכזב היום, לא? ברור, אני חושב שבחצי הראשונה היינו צריכים להפקיע לפחות שער אחד. הגענו לארבעה מצבים טובים. ראיתם היום קבוצה צעירה, קבוצה נמרצת, שאף אחד לא נתן לה שום סיכוי מתחילת העונה. מאוד מאוכזב מהתוצאה, פחות מאוכזב מאיך שנראינו. אני חושב שלקראת הסיום, ב-20 דקות האחרונות, השחקנים נפלו מהרגליים. זכר למחנה האמון שלא התקיים. אני חושב שאנחנו הקבוצה היחידה שלא הקימה במשך כל ההכנה אף יום שני אימונים. אבל עוד פעם, אנחנו לא מחפשים תירוצים, אנחנו אופטימיים, מסתכלים קדימה, ואני חושב שראיתם קבוצה צעירה, תוססת, שבעזרת הקהל האדיר, תעשה בהמשך דברים יפים. משחק קשה, היה משחק טוב, אווירה טובה, שמחים על השלוש נקודות, הפנים ליום חמישי למשחק בליגה האירופית. ביתר ירושלים בהחלט קבוצה טובה, יש שם שחקנים צעירים וכישרוניים, שהם במחצית הראשונה שיחקו היטב, אבל לכלל הזדמנויות הם לא הגיעו בכלל, לא שאנחנו במחצית הראשונה אפילו לא באתנו בעיטה אחת למסגרת, אבל מחצית שנייה הסיפור היה שונה לחלוטין. המשחק הזה בשקט יכל להיגמר ב-0-0, אבל ב-0-0, לא, אני חושב שלא הגיע להפועל תל אביב לנצח את המשחק, אבל זה הכדורגל, אתה מקבל גול, אתה מאוד מאוכזב, אבל לקחנו בחשבון שבאים למשחק חוץ סופר קשה, זה דברים שקורים, אבל אנחנו גאים בבחורים, חושב שנתנו מלחמה, התלהבו, רצו. בהרבה דקות במשחק היינו יותר טובים מהפועל תל אביב, אבל בסדר, יצאים מאוכזבים, הפסדנו, נסתכל כבר על המשחק הבא עם הפועל חיפה. חלק מהעניין שלי זה הכדורגל. מה שיש עם שחקן כזה או אחר, אני דבק בדרכי, שמה שאני אומר לשחקן, ומה שהוא אומר לי, יישאר ביני ובינו. ומי שלא עושה כך, אוקיי. מה שהפועל תל אביב לא תעשה, קבוצה של שכטר, ורמוט, זהבי, אניימה לא תחזור. זה חד משמעית. אם מחכים לקבוצה של הפועל תל אביב שתחזור לתקופות ההם, זה משימה בלתי אפשרית. אבל בכל אופן, זו קבוצה קשה מאוד, במגרש חוץ סופר קשה. ואנחנו באנו, ניסינו לעשות את המקסימום מבחינתנו. לא הצלחנו, נקווה במשחק הבא לעשות תוצאה יותר טובה.